שלום וברכה, היום נלמד הלכה מהלכות תפילה. כידוע בעמידה ב-18, אדם שיש לו בקשות פרטיות, כל מיני דברים שהם לא נוסח של 18, האם הוא רשאי לבקש אותם ב-18? בשומע התפילה מבקש כל הבקשות פרטיות שהוא רוצה, כל מה שהוא רוצה. באמצע שומע התפילה, מבקש מהקדוש ברוך הוא מה שהוא רוצה. והשאלה היא, אדם יש לו התלבטות, הוא יש לו בקשות פרטיות, זה לוקח לו זמן, הוא מפסיד את הקדושה. האם עדיף קדושה או בקשות פרטיות ולהפסיד קדושה? אמת שיש אחרונים שכתבו שבקשות פרטיות עדיף לעשות אותם בסוף. אבל יש פעמים שגם האדם מכוון בכל הברכות, ובכל זאת גם מצד הברכות יש לו, הוא לא יכול להספיק, ופעמים גם כן זה מטריד אותו. אבל לאחד שלא עושה את זה בסוף, מה עדיף? הלכה למעשה, הבקשות פרטיות הם חלק מהעמידה, וממילא האדם רשאי לבקש בקשות פרטיות אפילו שיפסיד קדושה, כמו שכל התפילה 18, כל הבקשות שיש שם. אני לא יכול לחייב אותו, כי בקשות פרטיות זה אם אדם רוצה, אבל אם הוא בא לשאול מה עדיף, אתה זה חלק מהתפילה, דברים שאתה צריך, אתה מכוון, מבקש, עדיף שיעשה בקשות פרטיות אפילו שיפסיד קדושה. אבל יש פתרון להרוויח את שניהם לפעמים, שיתחיל 18 בלחש לפני שהתחילו את העמידה, המתפללים השליח ציבור, ואז הוא לפניהם והוא יהיה תוך כדי איתם בעמידה, אבל הוא יספיק יותר קדימה, יספיק גם את זה וגם את זה. תודה רבה וכל.